היי וברוכה הבאה לממלכת הילדות, קורס שכולו לך ועבור ילדייך על מנת ליצור עבורם את סביבת הילדות הטבעית, הנכונה והבריאה, באהבה רבה, אהבה של אימא. ב-12 השבועות הקרובים תקבלי ממני את התכנים הטובים ביותר, את ערכות החומרים הטבעיים הטובות ביותר, כך שכעבור כחודשיים כבר תהיה לכם בבית סביבת ילדות ראשונית, מלאה, טבעית ונכונה. איך הקורס שלנו בעצם עובד? ערכות החומרים כבר נשלחו אליכם בדואר ובדרך אליכם. ערכות חומרים מלאות כך שאת לא צריכה להוציא שקל נוסף, לא לבזבז את הזמן שלך להתרוצץ בחנויות היצירה, הכל אצלך בבית בצורה נגישה, הכל מגיע ישירות אלייך הביתה. את מקבלת ממני שם משתמש וסיסמה לאתר של ממלכת הילדות, בו אחת לשבועיים ייפתח שיעור תפירה הכולל וידאו שמלווה אותך שלב שלב, דף הסבר וגזרה, כך שאת פשוט יכולה לפתוח ולהתחיל ליצור בזמן הפנוי שלך. אחת לשבועיים בנוסף יש לך הזדמנות פז של רבע שעה לשוחח איתי בסקייפ, להראות לי בוידאו מה עשית עד כה, איפה הקשיים, שאלות שיש לך, עצות שאת רוצה ממני. אם נתקעת ואת צריכה עזרה, אני שם עבורך רבע שעה של שיחה, עדיף בסקייפ, שאז את יכולה להראות לי בווידאו היכן את נמצאת, אפשרי גם בטלפון. השיעורים כמובן פתוחים לך כל השנה, לאורך כל השנה. יחד עם זאת, כדאי מאוד לנצל את הזמן שיש לנו ביחד, ועבורך לקבל את הליווי שלי, וכך באמת להבטיח שבאמת כעבור חודשיים יש כבר מוצרים מוגמרים. אז קדימה, בואו נצא לדרך, השיעור הראשון כבר פתוח, שיהיה הרבה בהצלחה, ניפגש בעוד שבוע בשיחה טלפונית או שיחת סקייפ. אז להתראות.